לעיר ירושלים יש נשמה, נשמה אחת גדולה של כל הירושלמים, של כל החולמים על בניינה יותר מ-2000 שנה. אבל בעשור האחרון מדיניות הקפאת הבנייה לשותפים הממשלה וראש העיר תרפדה עשרות אלפי יחידות לזוגות צעירים, והיא מאיימת על נשמת אפה של בירת ישראל. בעקבות הקפאת הבנייה מזנקים מחירי הדיור ויוקר המחיה, וישנה בריחת מוחות מירושלים. ההקפאה חונקת את השכונות ויוצרת סיר לחץ חברתי בין כל המגזרים בעיר. שלום, אני יוסי דייטש. יש לי הערכה רבה לנתניהו, אבל להבדיל מאחרים, אני לא תלוי בו. כראש העיר, אני אלחם נגד הקפאת הבנייה בירושלים, ואני מבטיח לכם לשחרר את החסמים הבירוקרטיים בתהליכי התכנון והרישוי, ולחתום על אתרי הבנייה שהעיר צריכה, עם או בלי הסכמת הממשלה. אצלי ירושלים תמיד תהיה מעל הפוליטיקה, למען כל תושבי העיר, מכל המגזרים ומכל השכונות, ולמען הנשמה של ירושלים. יוסי דייטש, לרשות העיר ירושלים.